טוב, אז אמא, בוקר טוב. בוקר טוב שהיו. מה, את מחייכת אליי הבוקר? כן, אם היית לוקחת אותי אתמול בערב? אז הייתי מפרקת אותך. וואו, איזה ריב פיצוצים היה לנו אתמול בערב. לא, כמעט ביטלתי. כמעט ביטלת. אמרתי לך לא בא. אבל אמא, מלא אנשים רוצים את הפודקאסט הזה. יש סיבה כנראה. שאנחנו מעניינות? כנראה, אני לא אמרתי, את אמרת. עשינו משהו טוב. כן, עשינו משהו טוב. אני אשלח אותך על ההתחלה לשאלה הכי מעניינת. יצאה כתבה, לא מזמן, על המיזוג עם טרמינל איקס. את זוכרת מה הייתה הכותרת? וואו, אני לא יכולה לשכוח. קמתי בבוקר וראיתי, עכשיו אני עשירה ויש לי בית מול האוקיינוס. חשבתי שאני מתה. קשוח. ממתי אני אומרת, עכשיו אני עשירה, זה כותרת שיצרה הרבה רעש. וואו, בחוץ. את לא מבינה כמה אנשים כתבו לי עשירה, את עשירה, את כאילו... רגע, אני מתחילה בזה שנייה, שהיה המון ביקורות טובות. המון. כתבה מושלמת, אבל כותרת שלא מציגה אותי בשום צורה שבה היא אני. כי אני, קודם כל, אף פעם לא הייתי עשירה בעין. אני גם היום לא עשירה בעין. סוף סוף, את מודה בזה. כשאני אומרת לך את זה, את מתווכחת איתי. יש עשירה ויש עשירה. נכון, אבל אני באמת, באופי שלי, בטיפוס שלי, אני לא עשירה. אני לא בן אדם עשיר. אני לא יודעת להיות עשירה. אז זה הפעיל אצלי משהו נורא נורא חזק, ואז היו איזה כמה חברות שאמרו לי, תתמודדי. את לא יכולה לשנות את זה. שינינו את זה, אבל. הכותרת השתנתה. כשזה עלה בוויינט אחר כך, מיד כתבתי למערכת והייתי מאוד כעסתי על זה, ואז היא מיד פרסמה בוויינט דווקא, ובאנגלית של וויינט, כותרת חדשה שנקראת החלום יותר גדול. אני חיה, החלום שלי יותר גדול ממה שאני חיה, משהו כזה. מדהים. ואז כבר הייתי מבסוטית ואמרתי, זה כתבה. כן. בכל זאת התחלתי עם צ'נטה בים, 20 שנה של עבודה, כאילו אנשים רואים אני עשירה וזה, ונגמר על כל הקריירה, כל הזמן הזה שעבדת על כותרת אחת. כן, 20 שנה אני עובדת קוראת את עצמי, ובסוף אני עשירה וגרה מול אוקיינוס. מה זה הצ'נטה הזאת? זה הכי סיפור סינדר, כזה סיפורי, את יודעת, של פעם. אני זוכרת שנמאס לי מכל מה שעשיתי אי פעם. אני בן אדם שממצא נורא מהר. אוקיי. עשיתי המון דברים בחיים. ואני זוכרת שיום אחד אני ממצא את הכל, ומחליטה שאני, מתוקף כל הדברים הטובים שאני יודעת לעשות עם הידיים, ניסרתי לעצמי דג, וקשרתי אותו על חוט מאור, ופשוט ירדתי לים והתחלתי לנסר דגים ולקשור אותם על חוטי אור. לא רציתי יותר לעבוד בעבודה סזיפית מול אנשים, רציתי מאוד להיות עצמאית, אבל ששולטת על היום-יום שלה. כן. כזה. אז מה עשית בים? אז הייתי יורדת עם החוטים לים, ועם המזוודה הקטנה הזאת שקוראים לה צ'נטה, הייתה כזאת שחורה מבריקה, ואגב, יש לי חברה ונסה, שהיום היא הסו-שף שלי, נכון. שאנחנו מעצבות היום הכל ביחד, ויש לנו סיור מוחות מטורף. אנחנו אוהבות אותה. מאוד אוהבת אותה. ונסה הייתה יורדת 20 שנה, כן? עם תיק של בגדי ים. אוקיי. היה לה גם קצת טייצים, כשלאף אחד עוד לא היה טייצים, וזה לא היה כזה פופולרי. זה כזה פעם. זה הכי פעם שיש, מתחת לשמשייה עתיקה בחוף הים, אני עם תיק תכשיטים ונסה עם הזה, וכמו בצ'רלי וחצי, תקפל, כי מגיע פקח, באמת, אם היה מגיע פקח, היינו ישר זורקות הסוואטשרים, את כל מה שצריך על המזוודות, וישבות כאילו לא קרה כלום. כן. וכשהוא היה הולך, אז היינו מחזירות את זה, ומתחילות למכור עוד פעם. איפה בים? איזה חוף היית? חוף הצוק הצפוני היה בזמנו את מסעדת טורקיז למעלה. הייתי יושבת שם כל יום, כי הייתי עושה הליכות בים. אני זוכרת בתור הבת שלך שישבת באותה פינה. באותה פינה כל הזמן. נכון, אנשים היה ידעו לנו כבר פינה לבוא קבועה, אלייך. והם ידעו לבוא אליי. כן, את יודעת שאח שלך ריף, פעם שאלו אותו בבית ספר, אני חושבת שהוא היה בכיתה א', מה אמא שלך עושה? והוא אמר, עובדת בים. אז הייתי יושבת שם באותה פינה, ואת יודעת, זה הופך להיות השגרה שלך והיומיום שלך. כן. אז גם אנשים מזהים איפה אתה יושב ובאים אליך, וגם זה רגיל, זה השעה, בעל הבית נהיה חבר שלך, כל המלצרים כבר חברים שלך, חצי מהם כבר הולכים עם התכשיטים שלך, וזה מתפתח גם שם. גם כאילו כולם שם הולכים בחוף הצוק, יש שם מסלול, הליכה כזה. כן, אז היה חזור. גם, אני לא יודעת אם חשבת על זה, וזה היה שיווק נכון, פעם יחס כאילו... ראיתי את זה קורה, יחס המרה. לא. יפה שלך. ראיתי את זה קורה, וכן, מאוד רציתי, את יודעת, היו עוברים כל מיני אנשים מפורסמים. אוקיי. היו יושבים כל מיני אנשים,
וגם היו רואים מה אני רואה ומסתכלים, גם היו רואים שיש עליי את השרשרת ושואלים מה זה. כן. זה נורא משך תשומת לב. כן. זה הגיע למצב שיום אחד הבעלים של המסעדה אמר לי, את יודעת, זה כל כך יפה, בואי נעשה שמשיות לחוף. אמרתי לו, אני? שמשיות? מטורף. לא הבנתי. מטורף. יש שמשיות שלי בחוף? היום זה כאילו, בואי תשלמי לי $1,000,000. גם אז... ואז נשים שמשיות. פעם זה כאילו, בא לי לחיות בפעם הזה. כן, זה נכון, פעם זה היה אחרת, אבל אני חייבת להגיד לך שזה היה מכרז של קוקה קולה, שכל שנה חברה אחרת גדולה הייתה זוכה במי שם שמשיות בחופי ים, ופתאום אני מקבלת את האופציה למלא את כל החוף ים שמשיות שלי, שכתוב עליהם אמן, ויש עליהם את הסנפיר ואת הדולפין ואת הסוס ים. רגע, מה זה כתוב עליהם אמן? לא קראו לך רונית ים באותה תקופה? אז רגע, אז בזמנו, על השרשרת שלי, של הדג, חרטתי את המילה אמן. זה שמר עליי, זה היה האמונה שלי. אמן בקטע של תורה? לא. אמן בקטע של אדמה, מים, נשמה, שורשים, לאן את מתחברת. וזה נכון שאמן זה גם לכל תפילה ולכל דבר שתבקשי. את אומרת אמן? אמרתי, יאללה, נסעתי למכת המדבר, שמתי את הדג, כתבתי אמן, פקצה, בלונדינית מרמת שרון, גם ככה אין סיכוי שהיא זוכה. כן. באמת לא זכיתי. אז יאללה. אבל חזרתי עם מלא הזמנות של תכשיטי משם. מלא, כן. אבל... אז זכית. זכיתי בדרך אחרת. נהייתי עשירה. כן. ואז קיבלתי את ההצעה בחוף לעשות את השמשיות, ואני זוכרת את עצמי, כאילו ממלאה את החוף בשמשיות, ומרוב שהן טובות, חזקות, כי גם השקעתי, אשכרה לקחתי הלוואה בשביל זה, את יודעת, זה עלה הרבה. זה עלה אז המון. כמה את זוכרת? 50,000 שקל, 60,000 שקל, זה היה המון כסף, אז המון. והם היו כל כך חזקות וטובות, שהם החזיקו 2.5 עונות. ולא פחדת. לקחת הלוואה, אמרת שמשיות, קודם כל אני לא מפחדת מכלום. את מפחדת ממשהו? אפשר לדון בזה בהמשך הפרק. אוקיי, אבל אני לא מפחדת מכלום. אוקיי. אז הלכתי על זה, ותקשיבי, החוף היה נראה כמו מיקונוס ביוון. וזה היה מדהים. היו שולחים לי כל הזמן תמונות. אני חייבת לציין שבתור ילדה שלך, אני זוכרת שהיית גם עולה הביתה וממשיכה לעבוד, ועשית איזושהי ארונית כזאת, קטנה בסלון. אז למה קראו לי רונית ים? רגע, שנייה, אני חייבת לספר את הסיפור הזה, ואז נכון, זאת השאלה ששאלתי אותך, אבל אני ממש זוכרת שהמשיכו להגיע לקוחות גם הביתה, כשאני אכלתי ארוחות צהריים שהיית מכינה לי, הם היו יושבים איתי באותו שולחן, והייתנו מביאה להם גם צלחת של אוכל, ומוכרת להם סנפיר. הסדר יום היה כזה, ריף בדיוק נולד, הייתי קושרת אותו עליי, עושה הליכה בים, הצ'נטה, לא הצ'נטה, הוא מוכרת, לא מוכרת. וואלה, לא ידעתי אם זה תחביב או זה עסק, אם אני צריכה כבר להוציא קבלות, או שזה עדיין נקרא תחביב, ואני יכולה לעלות הביתה עם כסף. אבל כשזה התחיל להיות הרבה אנשים, וכבר הייתי צריכה להכין יותר מצ'נטה קטנה, אז הייתי אומרת להם, טוב, אז תבואו אליי הביתה. גרתי ברחוב העבודה, ברמת השרון, היה מטבח בתוך הבית, נכון. לא מטבח, היה... כן, כמו... היה מטבח סלון, מחוברים, והיה לי סוג של מזווה שסבתא שלי נפטרה, זה היה הבר יין שלה, שהיית פותחת את הדלתות, ובפנים היו תכשיטים מסודרים על קונכיות, על צדפות, כן. על כל מיני דברים כאלה. ראית את הדוגמאות והייתי מכינה לך במקום. תוך כדי הילדים שלי מגיעים באחת כבר מהבתי ספר. את מספרת לי. אתם מגיעים, אז צריך להיות גם אוכל. כן. אז הייתי רצה קודם הביתה לבשל, ואז הייתי מקבלת את האנשים, ואז האוכל מוכן. והם היו אוכלים לי מהאוכל. טוב, מה זה הריח הטוב הזה? נו, כן. אני לא סתם בלונדינית, אני גם יודעת לבשל. את יודעת. נכון. אז תוך כדי, אתה רוצה, אז יאללה, קצת קציצות, קצת זה, קצת זה. כן, זה היה... אוקיי, אז רגע. אז חוזרת אחורה, אז מה זה רונית ים? אמרת שקראו לך אמן. לא. בהתחלה רציתי לקרוא לעסק אמן וורקשופ. אוקיי. כי זה כזה... זה מה שבא. זה מה שבא, כן. אבל אז עוד לא היה פייסבוק. אוקיי. העידן של הפייסבוק עוד לא נפתח. כן. אינסטגרם זה בכלל משהו שהגיע הרבה יותר מאוחר. אז אנשים היו רואים אותי בים, והיו כותבים בטלפון שלהם רונית מהים, ים רונית, רונית ים. כשנפתח עידן הפייסבוק ורציתי לרשום רונית קופל, אז אמרתי, מי ידע לחפש אותי? כן. אז כתבתי רונית ים. ככה זה נשאר, כי הייתי ככה רשומה להמון אנשים בטלפון, וכולם היו מראים לי את זה כל פעם שהיו מתקשרים אליי. אז פשוט קראתי לזה רונית ים, לא חשבתי שזה הולך להיות כזה. כן, הרבה אנשים לא מכירים את הסיפור הזה, זה סיפור ממש יפה בעיניי. תמיד בבית את אומרת, שי, פה אני רונית, שם אני רונית ים. זה משפט שכאימא אני מלווה אותי שנים. מה הקטע של הרונית הזה ורונית ים? כי גם אבא הוא סגי.
ואת רונית. אז מה, בואי... את יודעת שכשאנחנו אומרים לאנשים, אנחנו רונית וסגי, הם לא מבינים מה הקטע. אז בואי תסבירי, הנה יש לך במה. סגי נולד באשדוד. ורונית נולדה בבת ים. בבת ים. בבת ים. האמת שקראנו לזה בת ים. ואת יודעת, אלוהים ברא קודם את בת ים, אחרי זה כולם התפזרו. זה את טוענת. זה אני טוענת, וזה יהיה השם של הספר שלי כנראה, כי בכל מקום שאת הולכת את רואה בת ימי. רונית הייתה חברה של מיכל, סיגל, שרית, ורד. רונית הייתה חברה של השמות האלה, לא היה לנו לא מלרע ולא מלל. ככה קראו לנו, סבבה? להגיע לרמת השרון בגיל 17, ושהטלפון בבית יצלצל ויבקשו את רונית, אז אח שלי רמי היה אומר, זה טעות במספר, אין פה רונית. אז היינו רונית וסגי, וגם אהבתי את זה, לא מצאתי את עצמי רונית אף פעם. רונית? לא, אני לא רונית, אני רונית. כן, אני לא הכרתי אותך, אני מכירה אותך כאימא שלי מרמת השרון, בנית פה חיים, אבל אני, כהבת שלך, תמיד ידע מה זה רונית מבת ים, כי זה האופי שלך. גם בתוך רמת שרון, את לא רונית. אני לא רונית, אני לא הולכת כמו רונית, אני לא מתנהגת כמו רונית. אני אפילו מרחלת כמו רונית. את הכי מרחלת כמו רונית. אני לא רחלנית, אני מרחלת כמו רונית. סבבה, אבל כאילו... בכל זאת, את ברמת השרון, ורונית וסגי ברמת השרון, מגדלים ילדים לא עשירים בכלל, ויש פה ברמת שרון הרבה כסף. נכון. כאילו, איפה זה תפס אותך בביטחון העצמי, עם הילדים, איפה זה פגש אותך, כן. את יודעת שכילדה דווקא היה לי כסף. גדלנו במשפחה די עשירה, לסבא שלי היה מפעל לפרוות, גרנו במשפחה, היה לנו דירה מאוד יפה, בבניין עם מצלמות, כשלאף אחד עוד לא היה. ועדיין רונית ורמי מכרו זנבות של שואלים על המדרכה בכביש הראשי הכי קלאסי. כן. הכי קלאסי. היינו ילדי פרא, ילדי ים. אנחנו לא יכולים להיות רונית ורמי, אנחנו יכולים להיות רונית. וכשהגעתי לרמת השרון... בלי לפגוע בכל הרוניתיות בקהל. לא, כל אחד בוחר איך לקרוא לו, זה עניין של אופי. כשהגעתי לרמת השרון, לא היה לי קשה, אבל התאמתי את עצמי לחברה, זה כמו ברומא תהיה רומאי. באופי שלי, לא משנה כמה כסף אני ארוויח, ואבא זרם איתי על זה תמיד, אני אחיה ברמת חיים הכי גבוהה שאני יכולה לחיות, ולתת לילדים שלי את כל מה שאני יכולה. כן. עכשיו, אם אני לא יכולה, אז איכשהו החיים מספקים לי שמחה לתוך הדבר הזה. רוצה דוגמה? כן, ברור. הייתם ילדים קטנים, אני זוכרת, זה היה חטיבה צעירה או כיתה א', יש לנו רק אוטו אחד, סקודה ירוקה, עם 2 ספסלים מאחורה של הפועלים הערבים שאבא לוקח, כי אבא שיפוצניק בתקופה הזאת, אפילו עוד לא קבלן, ואני מגיעה לבית ספר כדי לאסוף אותך, כאילו מהגן, ויש לי חברה טובה עם BMW לבנה ופודל לבן ליד ההגה, שאומרת לי... רמת שרון. כן, אני מאוד אוהבת אותה עד היום חברה שלי. אומרת לי, את לא חייבת לבוא עד השער. תכני, יש פה... הרתה לי רחוב שאפשר להחנות, ואז אני אבוא ברגל ויקח אותך לאוטו. אז מה, אני צריכה ללכת ברגל כי לאמא שיש סקודה ירוקה? ואז אמרתי, כאילו, לא הבנתי, פרון ועט. כותבים את אותה שורה. נכון, זה לימדתי אותך מגיל צעיר. כן. הייתי מגיעה עם הסקודה עד השער. כל הילדים... אז זה רונית, זה רונית מבת ים. כל הילדים, תשמעי טוב, היה רמקולים מאחורה למעלה, מעל החלון שמפריד כן. בין הקדימה לאחורה. וכל הילדים שגרו ברחוב שנוסע ומתפתל עד אלינו, אני זוכרת, הם עלו על הסקודה. הם היו שואלים אותי, מתי אמא שלך מגיעה? יאללה, לך הביתה מוטי, שלום ותודה, כן. וכולם כפיים באוטו, נכון. וככה נוסעים הביתה. כן. היו אמהות שלא ידעו אפילו שהילד שלהם הגיע עם רונית באוטו, וחשבו שהוא הולך ברגל. שומעת, אנשים חיכו שיהיה פעמון בבית ספר, ועשו לי רשימה. מי נוסע איתי לפי כמות אנשים שיכולים, אני זוכרת את ברוקנר ואת זה, וכולם יושבים מאחורה, ושרים שרית חדד, ואני מבסוטית שיש לי סקודה ירוקה. אני חייבת להגיד, זה מטורף, כי שנייה, אם אנחנו עושים את כל הנושא של רונית ים וההצלחה, וכל הסיפור הזה בצד, ומדברות רק על הסיפור החמוד הזה, זה לא מובן מאליו לגדול ברמת השרון. בסביבה שהיא, כאילו אני כילדה חוויתי סביבה מאוד לא פשוטה, שצריך להתברג בה, וצריך ביטחון עצמי מאוד גבוה, כדי להיות לא עשיר ולהיות בקליקה. כי אין לי בית עם בריכה, ואין לי וילה ענקית. ועדיין כולם רצו לבוא אלייך, את יודעת? נכון, אז שנייה, אז מה אני אומרת פה? שזה מאוד תלוי בבית שגדלת בו. נכון. אני גדלתי בבית של רונית וסגי. נכון. והרונית וסגי הזה, הם כל כך משמעותיים, כי אתם הבאתם איתכם כל כך הרבה ביטחון עצמי נכון. לילדים שלכם, נכון. של אני לא ידעתי בכלל מה זה BMW, לא הפריע לי, בריכה, נכון. לא בריכה, כמה חטיפים יש לי בארון או לא. כאילו זה ממש מצאת את הדרך. את יודעת שבתקופה הזאת היה לי גן ילדים,
ילדים, אז כולם רצו לבוא אלייך. כן. כי החצר האחורית הייתה גן ילדים. נכון, נכון, נכון. ואז כולם רצו לשחק במגלצ'ות בזה, לא היה צריך ללכת לגן ששויים. רגע, את מרימה לי להנחתה. מה זה היה לי גן, מה עשית לפני רונית ים בעצם? תקשיבי, יש לי חברה שאומרת שאני בת 200. כן. עשיתי כל כך הרבה דברים, כי כנראה לא מצאתי את עצמי. לא מצאתי את הייעוד שלי, אז רציתי הכל. יום אחד נכנס לי ג'וק שאני רוצה להיות מורה לתרפיה בספורט לנוער עבריין נעול. לא אומרים נוער עבריין נעול, אומרים נוער חוסה. יש מוסדות לנוער נעול. זה ילדים שמגיעים עם צווים של בית משפט לפני גיל 18 ונשפטים עד גיל 21 על עבירות חמורות מאוד. הנה שוב רונית. ורונית רצתה להיות את זה. כן. אז הלכתי ולמדתי בווינגט ועשיתי לעצמי את התעודה הזאת ומאוד נהניתי מהשלב הזה כן. בחיים שלי, אבל מיציתי גם אותו. אני יכולה להגיד לך שפתחתי חנות ללבני נשים כשהייתי בת 19 וחצי, השתחררתי מהצבא, ופגשתי עוד רונית אחת מבת ים, וביחד הקמנו את רשת אינטימה, 13 חנויות, 120 עובדים. זה מטורף בעיניי. נסעתי בעולם בערך כל חודש. תקשיבי, הייתי קניינית, הגעתי בת כמה היית? בת כמה הייתי? 25, כמוך כשהתחלתי איתי. כן. 24, 25, עד החתונה שלי, עד גיל 27 בחתונה פרשתי. באמת, כאילו, איפה לא הייתי ואיפה לא נגעתי. אז הייתי גננת והייתי מורה לתרפיה בספורט והייתי באינטימה. גננת הייתי אחרי אינטימה, דרך אגב. כן, את זה אני זוכרת. רציתי לגדל אתכם ביחד. באיזה גיל התחלת את רונית ים? סביב 38, אני כבר מבינה שוואו, להיות גננת, תקשיבי, זה לאהוב ילדים אהבת נפש, ואת ההורים שלהם קצת פחות. קצת פחות. טיפה. אבל היום ההורים שלהם הם גם לקוחות שלך, אז מה ההבדל? הם זוכרים לי רק טוב, ברור. את גננת, לא בסוף. אותם הורים. אני מתכוונת שהיום הקהל שלך הוא קהל בוגר, וקהל איכותי, והוא לא ילדים. הוא אנשים בגילך. נכון, כי בסוף זה משעת. אז מה ההבדל? למה היום את נהנית מהם? כי את מאוד נהנית מהם. כשהורה משאיר אצלך את הילד בבוקר בגן והולך, כן. איך שהוא מגיע אחרי צהריים לקחת אותו, זה לא איך שהוא השאיר אותו בבוקר, זה לא היה בשבילי. כן, זה מעורבב. זה מעורבב נורא, זה מלא רגשות. נכון. זה לא היה בשבילי. זה לא היה בשבילי, היה בזה המון המון אהבה. וגם אז, שתדעי לך, אני לא יכולה לשכוח, שההורים היו שואלים, למה הילדים שרים יאללה לך ביתה מוטי? זה שיר שהמשיך איתך. כן, לא, אבל את יודעת למה? כי שרית חדד הייתה במטבח והייתה אוכלת אצלי צהריים. די. אמיתי, אמיתי, אמיתי. ואף אחד לא ידע שבגלל זה הם שרים את השירים שלה. כן, אני זוכרת את שרית. רגע, תגידי, אמא, אז בגיל 38 התחלת מחדש את החיים. ניסרתי דג ויצאתי למלכת המדבר, ולא ידעתי שמשם זה הולך לצאת החוצה. כאילו, מה פשוט לא רציתי לעבוד יותר. אני זוכרת את סגי אומר לי, את לא נורמלית, זה לא שיש לנו עכשיו כסף. כן, את בת 38. היה לך נורא נוח. עכשיו, 38 אנשים היום, מבחינתם, הם צריכים להיות כבר שנים בעבודה שלהם, ורק להתקדם ולהתפתח. כאילו, זה לא טריוויאלי להתחיל מאפס בגיל 38. ואני עושה רק מה שאני אוהבת, ואני לא אוהבת יותר את מה שאני עושה. ואני זוכרת את סגי אומר לי, תגידי, את השתגעת, יש עבודה יותר נוחה מגן, את לא עובדת באוגוסט, יש לנו מלא חופשות, ואני אומרת לו, אבל אני לא אוהבת יותר. נהנית. אני לא נהנית יותר. מטורף. אני רוצה משהו אחר. אז את קמה ומתחילה. אז אני אחרי חופשת לידה עם ריף, אני מתחילה הליכות בים, אני עושה לעצמי את הדג הזה, כי אני נוסעת גם תוך כדי זה למלכת המדבר, אבל אני לא יודעת מה יקרה. אני לא יודעת מה יקרה. ואני עושה גם לאח שלי אחד כזה. אז את לא יצאת והתחלת לעשות את זה עסק, את פשוט כאילו, התחלת לעשות משהו שאת אוהבת בלי לתכנן אם הוא יהיה עסק או לא עסק. נכון. לקחת רגע פאוזה בחיים. נכון. לקחתי פאוזה בחיים, עשיתי לעצמי את הדג, נסעתי לטיול. הבנתי שאחרי הטיול שחזרתי הרבה רצו אותו, אבל את יודעת, בואי, עדיין לא עסק, עשיתי להם. ואז אני עושה אחד לאח שלי, אח שלי יש לו בר באילת, והחברה הכי טובה שלו זה מאיה זילבר, הבעלים של חוף הריף של הדולפינים, היא מתאהבת בזה, כן. היא רוצה, היא מציירת לי, ואנחנו מתחילים לעשות סנפירים ודולפינים. מדהים. ורק אני מוכרת. אז כן, באתי לשאול אותך, מה יש בסנפיר הזה? מה לעזאזל יש בסנפיר הזה שמשגע את המדינה? כאילו באמת, אני עובדת איתך היום, ועד היום אני מנסה לפצח מה קורה. אז את יודעת, זה כמו... כשאת מרזה, שואלים אותך איך רזית, הפסקת לאכול, אבל זה לא נכון, כי את צריכה לשלב גם ספורט, גם תזונה, גם זה, כדי להיות בריאה ולהיות טובה וזה. הסנפיר הזה מביא איתו הרבה מאוד דברים. קודם כל, הדבר הראשון שהוא מביא אותו, כן, זה כמו האהבה של הורה לילד, זה האהבה שיש לי אליו. ברגע שאני אוהבת אותו, ואני... את כבעלת העסק. אני כבעלת הסנפיר, שרשמתי אותו כסימן מסחרי רשום, מאוהבת בו.
כן. וברגע שאני מאוהבת בו, ואני רוצה לשים אותו על כל דבר, אז הסיפור עובר. אז הסיפור עובר, כי את אוהבת את מה שאת עושה. והסנפיר הזה הולך לא רק על תכשיטים, הוא הולך על בגדים, והוא הולך על מצעים, והוא הולך בסבונים ובנרות, ובמחזיקי מפתחות, והוא הולך לביונסה, והוא הולך לנהג משאית זבל באותה צורה. כן, היה לך איזה נהג משאית אחד היה לי נהג משאית זבל שכל בוקר היה עוצר בבית שלי, לקחת את הזבל ואומר לי שלום, ויום אחד אשתו נפטרה מסרטן, ואני נותנת לו את הסנפיר הזה, והוא עושה קעקוע של אשתו, ואנחנו ממשיכים להיות חברים כל כך טובים, ושבוע אחרי זה מגיעים אליי שני מפורסמים, אני לא רוצה לנקוב בשמות, לקנות למדונה מתנה לגיל 50, סוסוניה מזהב עם עין ירוקה. וואו, דרך הנהג משאית הגעת למדונה? לא, בלי קשר, לא. ואז אני מבינה... אני כבר עשיתי חיבורים. לא, ואז אני מבינה, זה כמו דין פרוטה כדין מאה, ואז אני מבינה שיש בן אדם שחייו הובילו אותו להיות נהג משאית זבל, ויש בן אדם שחייו הובילו אותו להיות מדונה. ושניהם הולכים עם תכשיט שלי. כמה חזק זה יכול להיות. כן, את באמת, אני חושבת שזה הקסם שלך, וזה מה שמקדם את כל העסק הזה קדימה, ובתקופות הכי קשות הוא ממשיך. כי את לא רואה הבדל, באמת את לא רואה, אני עד היום קשה לי להאמין לך, אבל את באמת לא רואה הבדל. לא מאמינה לי? לפעמים אני מאמינה לך, לפעמים לא, כי את אומרת לי, אני חושבת שהנהג משאית הוא כמו ביונסה. די, נו אמא, הנהג משאית הוא לא כמו ביונסה. לא בקטרה, לא בחוסר כבוד. יש את ביונסה, את לא יכולה לא להתרגש מביונסה עם סנפיר, מאשר מדוד עם הסנפיר. תגידי, כשיקברו אותם, הם יהיו אותו דבר? נכון, אז את באמת מאמינה בזה, כן. ואני חושבת שהעסק הזה דוהר קדימה, כי את מתייחסת לכל לקוח ולקוח באופן כל כך פרטני ואישי, נכון. אני לומדת ממך על זה. נכון. אני כאילו מהדור החדש שכזה חושב כל הזמן קדימה, קדימה, נכון. קדימה, אבל את מאוד מאוד בעכשיו, וכאילו... אני לא יודעת מה יהיה קדימה, אנחנו לא יודעים מה יהיה קדימה. זהו, אז זה ממש מדהים, אני רואה, את מחלקת המתנות הסדרתית, כשאני נכנסתי לעסק, העסק הזה רק חילק מתנות, ורק חילק מתנות, וכל אחד שנכנס אמר לי, יש פה הנחה, אני מכיר את רונית, אני זה, אני זה. אבל את יודעת שכל מתנה הביאה בערך עוד 100 אנשים. אז זה היחסי ציבור שעשית אז, וזה מטורף, כי היום זה כבר לא כל כך עובד. לא. פעם את עלית על זה, אני לא עליתי על זה. שיווק חזקה שתדעי לך. מאוד. כן, אבל אני חייבת להגיד לך, נפתח עולם הפייסבוק, אני חושבת שהייתי הכי מפורסמת בפייסבוק. באמת, נפתח עולם הפייסבוק, כן. ועוד לא היה משפיענים, ואנשים עוד לא, ואנשים עוד לא השתמשו בכל המושגים האלה, או באיך לעבוד עם זה. ואני החלטתי שכל מי שקונה אצלי סנפיר, מצטלם איתו. וכמובן שמי שרוצה, כן? לא הכרחתי אף אחד. כל המפורסמים את מצטלם. לא. בכללי. כולם. דין פרוטה כדין מאה, זוכרת? כן, יש לך, איך קוראים לזה? אלבום לקוחות יפים. תקשיבי, יש לי בפייסבוק הישן, 3 אלבומים של אלבום לקוחות יפים, אנשים עמדו בתור, הם באו לקנות בשביל להצטלם. דימי, מאחורי המצלמה, דימי, אני מבקשת ללמוד לסושיאל מאלבום לקוחות יפים, פשוט עלה לי רגע, בוא נחזיר את אלבום לקוחות יפים, תודה. תקשיבי, זה היה קטע. ובאמת זה נהיה מטורף. כן. עכשיו התחילו להגיע אנשים שגם כשנתתי למישהו מתנה, כי הרגשתי צורך, ושוב אני אתן לך את הדוגמה, יכולתי לתת מתנה לילד שצריך להבריא, והוא בבית חולים כרגע. את עושה את זה כל הזמן. ויכולתי לתת מתנה, את זה אני עושה יותר. נכון. ויכולתי לתת מתנה לאלי פיניש, כדי שהוא יקדם את זה. לא ידעתי מי יביא מה, ומי יביא יותר. הקהל שלך הביא יותר מהמפורסמים. אז אני גם חושבת ככה, חד משמעית הקהל שלי הביא יותר. כן, מדהים. את היית ממש אמיצה כדי לעשות את זה, וזה מה שאנשים לא מבינים. אנשים, ואגב, זה משהו שאת לא היית באמת, כמו שאת אומרת, אשת שיווק לעשות, את מהבית ככה, אבא תמיד כועס עלייך, שאת אומרת, מקסימום, סגי, אנחנו נשען בסלון, הילדים ישנו בחדר. נכון. סגי, מקסימום, עכשיו אחרי החתונה של שי ויטי, אין כסף, בוא, אנחנו נשען בעליית גג, הם ישנו בחדר עם האמבטיה. כאילו, את מבחינתך להיות ערומה לתת לכולם הכל, אני חושבת שזה גם נגיע לזה, אבל זה גם גמר אותך במקום מסוים. כן, את למדת מזה, אבל זה מאוד הסוד להצלחה של העסק שלך, מה שאחרים לא עושים. הם מפחדים לעשות ועובדים עם משפיענים, הם מפורסמים, ובסוף הקהל הפשוט הוא החשוב. אבל את יודעת, זה גם עניין של פעם. אני כל הזמן אגיד לך פעם, כי העסק הזה התחיל לפני 20 שנה. אני זוכרת את קלי סלייטר מגיע לארץ לפני איזה 15 שנה. הוא התחיל לעשות name dropping. בקטנה, רותם סלע כתבת של גיא פינס, אני משכנעת אותה, אני נותנת לה סנפיר כדי שהיא תכניס אותי לחדר של קלי סלייטר לתת לו סנפיר. זה בכלל לא מעניין אותי אם הוא ילך או לא ילך. העיקר שאני אגיד
שנתתי אוקיי, אז יאללה, התחלת name dropping, תגידי עוד. אז עשיתי אותו דבר גם עם ביונסה בחוף הים. נכון, אני לא אני יכולה אישית לשכוח. זוכרת. אני נפרדת מרוי, כי היא חוזרת, היא הייתה אצלי בקוסטה ריקה, היא חוזרת לפיליפינים, אני אומרת לה, תקשיבי, שומעת, יאללה, חיבוק מהר, למה שמעתי שביונסה בים. ואני רצה לים. ואני רצה לחפש אותה. לחפש אותה. לא, אני מגיעה לים ואני מחליטה שאני נותנת לה שרשרת, ואני ניגשת ונותנת לה את השרשרת, ורוצה לשמוע משהו, כשהיא נכנסה לאוטו, אחר כך, כל החוף סיבב את הראש, כי האוטו חזר רוורס את כל הדרך חזרה. אני זוכרת, לשאול אותך. כמעט נחנקתי מההתרגשות הזאת, כדי לשאול אותי מי אני ומה אני, היא שלחה את הבן אדם, לא שקיבלתי הזמנות מאז, אבל ביונסה. ואת התקשרת ואמרתי לך, שנייה, אני עם ביונסה, ואמרתי לי, אמא, אולי תפסיקי לדבר שטויות. מדי. אבל את מבינה שבסוף את יכולה להגיע אנשים ולא לקלוט את זה בכלל? רגע, ומי עוד היה לך כאלה? מלא. אמרתי לך, בואי, טקס הנחת הזרים ליצחק רבין, דליה רבין, קונה למישל אובמה ולבנות שלה, תכשיטי ממני. מטורף. אני חושבת שבאמת לא הרבה אנשים, ועוד פעם הנה רונית פוגשת אותנו, כי זה לא הרבה אנשים מעזים ללכת ובוא, לדבר, להזיז, להניע, ליזום. היה הופעה, חכי, הייתה הופעה של ברברה סטרייסנד, הגיעה לארץ. כן. תקשיבי טוב, בשביל לשבת שורה ראשונה, הייתי צריכה לקנות לנו כרטיסים הכי VIP. אני לא יכולה לשכוח את זה. הם עלו המון כסף, כמה אלפים. סבבה, בשביל לשבת שורה ראשונה או שנייה. ואני מבחינתי, ברברה סטרייסנד, זה הדיבה שלי ושל אבא. זה האהבה הראשונה, המוזיקה הראשונה, הדברים הכי ראשונים שלו. כן. לא. זה לא ברברה סטרייסנד. לא, זה מהגיל שלך. לא. זה I am a woman in love. אני משתינה. זה. לא משנה, אנחנו ניגשים, ואני מגיעה ללקוחה שלי, שהיא שופטת בית דין לצדק, שמכירה את הבעלים שמארגן את ההופעה, והיא מכניסה אותי לחדר של ברברה סטרייסנד לתת לה שרשרת. את עקשנית. אני, מה זה עקשנית? וואו, אם אני רוצה משהו, חבל לאבא על הזמן. כן, ממש. אז את אומרת שאחד מהסודות להצלחה שלך זה אומץ, בעצם. נכון, להתעקש על מה שאתה אוהב. להתעקש. ואם נגיד אתה ברצפה של הרצפה, או אתה נפלת גם לא ברצפה, נפלת לרגע, או... תאכל בננה. יש לך איזה... מה זאת אומרת? תאכל בננה, אתה תסתדר. רגע, באמת. מה זה ברצפה? אם זה מה שאתה אוהב, אתה תעשה ותצליח. רגע, שנייה, אני לא נושמת. רגע, שנייה. מה קשור? זה ביטוי שאני לא מכירה? תאכל בננה? כן, יש ביטוי כזה שכשאין לך אוכל, אז אתה... אני לא יודעת אם זה ביטוי, המצאתי את זה, אני אפילו לא זוכרת. יש מצב המצאתי את זה? תאכל בננה. הייתי אומרת לאבא שאם אין אוכל, מחלקים את הבננה גם ל3. הכל בסדר ומסתדרים. נכון. אז אם אתה מאוד אוהב את מה שאתה רוצה לעשות, תעשה אותו, אל תפחד. אני זוכרת, ותספרי את זה את, אבל אני זוכרת שהיה לך תקופה בעסק, שממש כאילו, עוד שנייה לקחו לך אותו, והיית את השם רונית ים. את השם, כאילו, והיה לך שם עניינים, לא ניכנס לזה, אבל מה שמעניין בסיפור זה שכאילו, מה את עושה עכשיו? אני זוכרת שדיברנו את ואני אמרתי לך. את הגעת משום מקום, את הגעת מהצבא. כן, לא היינו שותפות, לא היינו כלום, אני הייתי רקדנית, מה קשה? ראית אותי כאילו בוכה בסלון, אמרתי לך, רוצים לקחת לי את רונית ים, רוצים לקחת לי, ואז הסתכלת עליו ואמרת לי, תפתחי רונית בריכה. כן. שימי את הפרצוף שלך מחזרה בפייסבוק, יבואו לראות מה את עושה, את הכי טובה בזה. נכון. מה הקשר לים בכלל? מה, את חושבת שזה מה שמחזיק אותך? נכון. ואז באמת התחלת לעשות סימי. ואז אמרתי, רגע, אז אם זה ככה, אני בינתיים אתחיל לעשות משהו אחר, ועשיתי לעצמי קולקציה קטנה שנקראת סימי, סי כמו ים ומי, תראו אותי. זה עוד פעם תראו אותי, זה עוד פעם להוכיח. ולעצמי רק, לא לאף אחד אחר. וצ'יק צ'ק, כשהשתחרר לי השם, רונית ים בחזרה לזרועות שלי, כבר היה לי, את יודעת, עד היום יש תליונים שכתוב עליהם סימי. כן. ואני אומרת, אל תורידו, זה כמו קעקוע. תגידי, אגב, אני ממש זוכרת את זה, ואני היום, אני קופצת קדימה, אבל אני זוכרת שבעסקה, במשא ומתן עם טרמינל איקס, אז אני מאוד נלחצתי כשדיברו איתי על סנסי, ושפתאום סנסי גם צריך, כי הם באו לקנות את רונית ים, סנסי הוא עסקת חבילה, ופתאום נלחצתי שיש כל מיני סעיפים וכאלה שאני צריכה לתת אולי את סנסי ומה יהיה, וזה הבייבי שלי. ואז זה התהפך. את באת אליי ואמרת לי, אז נפתח משהו אחר ביחד. כן. את סנסי, את הדבר, אז לא יקראו לזה סנסי, למרות שזה הלוגו אחר. יקראו לזה פנסי, יאללה. יקראו לזה פנסי, או פנסי, או סמנסי, ונתקדם. וזה מה שגרם לי לומר, וואלה, נכון, וללכת על זה. ובסוף זה הסוד, ללכת על זה. נכון. כי אם אתה מעסס, לא לפחד, ללכת על זה, ואני חושבת שזה מה שגרם לנו להצליח. We only live one day. Today, נכון. עכשיו, אמא,
מתי אנחנו מדברים קצת עלייך? אז הנה, רק שאלה אחרונה, ואז את יכולה לשאול אותי מה שאת רוצה, כי אני שאלתי עד עכשיו. אני זוכרת את היום שבאמת חזרתי מאוסטרליה, באתי להפתיע אותך, וראיתי את אמא שלי על הרצפה, בוכה, ורק צועקת לי, למה חזרת? לכי מפה, כאילו, לא הבנתי אחרי 1.5 שנה שאני מטיילת בעולם, מה קרה לאמא שלי, מה קרה לרונית ים, ואני חושבת שזו נקודה שהיא מאוד קריטית בחיים שלך, שממש הייתי שמחה שתחלקי איתנו. אוקיי. קודם כל, 1.5 אולי לפני שזה קרה, היה לי יום הולדת 50. רונית ים מזכירה את החוף של מוש, עושה לעצמה מסיבה עם 440 איש שמגיעים ב4 מטוסים של ארקיע, שממלאים את אילת, מפלסים את החוף עם טרקטורים, ממלאים את החוף בדגלים, בתמונות, במה לא, זה לא נראה החוף של מוש, זה רק החוף של רונית ים. ואני זוכרת כמה אני מתרגשת מהרגע הזה, והמסיבה הזאת מתחילה, כל מי שאי פעם קיבל מתנה הגיע והופיע, אגב, מי שלא משבת לאלי פיניש, לאורי גוטליב, כולם היו על הבמה, כולם הופיעו, כולם נתנו. כן. נטלי דדון הייתה די.ג'יי, באמת, הגיעו אנשים, אסף זמיר הגיע עם איה ורטיים, וכאילו באמת, כמה שמות היו שם, היה מטורף, ואני באמצע האירוע מקבלת התקף חרדה של החיים, כן. מתמוטטת, ואת כל האירוע אני רואה אחר כך מהחדר שלי, בסטורי של אנשים אחרים. אגב, אני חיפיתי עלייך, כל הזמן איפה אמא, אמא פה, אמא שם, אמא כן, פה, אמא אומרת שלום לזה, אמא אומרת שלום לשם, אף אחד לא הבין מה קרה לי. ואני הייתי בחדר. ראיתי את כל האירוע הזה. בעצם מה שקרה, זה שרונית פגשה את רונית ים, במסיבה הזאת. כן. היא רק עוד לא ידעה את זה. ושנה אחרי זה, את יודעת, כשאת עושה, יש לך הרבה אנשים מוכשרים שעוזרים לך, יש לך יד ימינך, יש לך יד שמאלך, יש לך אנשים שעובדים בזה, אבל את עדיין מנסה להשתלט על כולם ולשלוט בכולם, ואת לא משחררת מושכות. כן. ואז מגיעה הרונית הזאת, שזה סוג של פעמון, והוא מצלצל מאחורה, ואת לא מתכוונת לזה, את לא יודעת שזה עומד לקרוא, ומעבר לזה שאת מקבלת התקפי חרדה בלי לתכנן אותם, אני קמה יום אחד בבוקר עם שיתוק בפנים. וזה רגע, זה מוציא אותי מהכלים, זה רגע נורא קשה. כן. זה הפנים שלך. זה הפנים היפות שלך. כל פעם שאת מספרת את זה, עולות לי דמעות, אני כאילו גמורה אבל שתדעי לך שזה מתנה. אני אספר לך שזאת מתנה. כי ללמוד להכיר את עצמך בלי להשתמש באיך אתה נראה חיצונית, זה אחת המתנות הכי יפות שאלוהים יכול לתת לך. כן, מתנה קשוחה. מתנה קשוחה, אם למדת אותה, ואתה קם כל בוקר ללמוד אותה. כן. אתה לא מקבל את זה לכל החיים חינם. אוקיי, ואז אני חזרתי וגיליתי שאת, יש לך שיתוק בפנים, ואת עם התקפי חרדה, ומה קורה עם העסק? אני 5 חודשים בערך לא עובדת, אני לא יוצאת מהבית, בואי, ונסה יום אחד מרימה אותי מהרצפה למקלחת, כן. נתי מטפלת שם למעלה את העסק, כן. כולם עובדים בלהסוות את הנושא, כן. ואני בסוג של דיכאון. בסוג של דיכאון, אני לא מצליחה להתרומם. בואי נעבור אלייך, זה נראה לי בדיוק השלב. יאללה. מה את רואה כשאת רואה אותי ככה? אני בינתיים כאילו מגיעה, ואני רואה את אמא שלי, והדבר הראשון שאני שואלת זה, אוקיי, מה קורה עם העסק? כאילו, עם כל הכבוד לרונית, אני שנייה חייבת להבין, כי רונית ים זה האהבה שלך בחיים. ואני אומרת, טוב, אני אסע, אני אעזוב את הקריירה שלי, אני אעזוב את עולם המחול, ואני פשוט אסע אלייך לעסק ולראות, ובאמת יש את כל העובדות שהן כמו משפחה, ואנחנו באמת, אפילו כי הבת שלך הייתי מגיעה, וכולם היו, כאילו אני תמיד עבדתי שם. אבל כאילו, זה לא החלום שלך. זה לא החלום שלי, נכון, אבל אני רוצה לעזור לך, ואני רוצה להיות שם בשבילך. אני לא יודעת למה, אני כאילו, כואב לי, ואגב, היום בדיעבד, אם אני אחשוב על זה, יכול להיות שזה כן הגורל שלי, וכמה שרציתי לעזור לך, גם לא ידעתי מבפנים, שפה אני שייכת. נכון. ובאותה נקודת זמן פשוט רציתי לעזור לך, ובגלל זה ישר נכנסתי וחיפשתי את עצמי, מה אני עושה, איך אני גורמת לאמא לחזור לעסק. וחשבת שזה מה שהולך לקרוא לך בעתיד, שלכאן את עומדת להגיע, היום את מנכ"לית של רונית ים, שותפה בטרמינל איקס. לא, ממש לא. חשבת שזה מה שיקרה לך? לא, בהתחלה נכנסתי נטו לעזור לך, אבל עם הזמן זה באמת שאהב אותי. מה ראית? מה ראית בעסק שחשבת שאת יותר טובה ממני? אפשר להתווכח על זה, אני רואה דברים אחרים. לי יש
יכולת לראות בלגן שאחרים לא רואים. כאילו זה משהו שגם כהיותי רקדנית, וגם אפילו בהכי פשוט בבית עם איתי, כל בוקר אני חייבת להתחיל את היום בלתקתק את כל הבית. ואם אני יושבת עם המחשב לרגע, אני חייבת שיהיה ריח טוב ונרות, וכאילו אני לא יושב בתוך בלגן. אז כשנכנסתי לעסק... חושבת שהיה בלגן. אני, בעיניים שלי, אני חושבת שאנשים אחרים לא ראו בלגן, הם חיו את היום-יום שלהם ואת מה שהם טובים בו לעשות. אבל איזה כיף שבאתי וראיתי בלגן, איזה כיף שראיתי מה עוד אפשר לעשות. גם טרמינל איקס היום נכנסים, רואים בלגן שאני לא רואה. נכון, כאילו לגמרי. ככה זה עובד. לגמרי. ואז התחלתי טיק, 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 ובוא נסדר, ובוא נעשה, ובוא זה, ואיזה פן, ואני מקבלת פידבקים שזה עובד, ונפתח שירות לקוחות, ונפתח סושיאל מדיה, ונתחיל לקדם את השיווק, וננהל את החנות. למה לא היה שירות לקוחות? היה טלפון, והיה את טלי, והיה את נתי, וכל מי שעבר ליד השולחן גם, וענו גם הכי ברונית בת ים. הלו. מה את רוצה אבל הבאנו לך ככה וככה. או שהיו צועקים, מישהו הכין את הצמיד של חיה? כן, ממש ככה. ואני זוכרת שאמרתי, יאללה, אני מביאה שולחן, פותחת לעצמי עמדה, שירות לקוחות, וואטסאפ, ביזנס. וואלה, את ענית לטלפונים בהתחלה. אני התחלתי לענות לטלפונים, ויותר מזה גם פרסמתי בערוץ אינסטגרם, שדימי, עוד פעם, אני חושבת שצריך לעשות את זה גם היום, פרסמתי בערוץ אינסטגרם, היי, כאן הבת של רונית, אני הנציגת שירות לקוחות שלכם, ותפנו אליי, אני הולכת למכור לכם א' ב' ג', העליתי בסושיאל מדיה כובעים, ונרות, וסנפירים, ותכשיטים, ומכרתי אותם דרך השירות לקוחות, דרך הוואטסאפ. וזה ממש תפס. עם הזמן כבר הבאנו מישהי שהיא הייתה מנהלת שירות לקוחות, כי בניתי לה את המשרה, ונהניתי מלבנות דברים, מלסדר דברים. ואז עברתי לשיווק, שגם היה לכם ערוץ אינסטגרם, את ניהלת אותו, נתי עזרה בו, עשיתם, היה אינסטגרם, מתי את מתחילה להבין שאני מפריעה לך? כשנכנסתי לסושיאל מדיה, מאוד נהניתי. פרחתי, כמו שלך קרה עם התכשיטים ועם העיצוב, אני פרחתי בשיווק, פתאום אמרתי, וואו, איך אני נהנית מסושיאל מדיה, מלצלם, מלחשוב מה הלקוח ירצה, מלעשות אפקט וואו בחוץ, מלראות כאילו כמה לייקים יש, כמה תגובות יש, ממש נהניתי מזה, וזה גם סופר הדור שלי, ופה אמרתי, וואלה, אמא, את לא מבינה הכל. סורי, לא להתערב, לא להתערב. אז בוא ניכנס באמת לקטע של שותפות בין אמא לבת. מה את חושבת על שותפות? כי אני יכולה להגיד לך שיש לי שני כובעים. בכובע אחד אני אמא שלך, ובכובע שני אני אמורה להיות השותפה שלך, ואת יודעת שאני חושבת שאם אלוהים היה רוצה, היה לו שותף ואין לו. נכון. קודם כל, אני חושבת שאני הנוסחה היחידה שלך לשותפות. אני לא חושבת שלך, ותסכימי איתי, לא יודעת, אם אני טועה תגידי, אני לא חושבת שלך יכולה להיות שותפה אחרת מהבת שלך. שגם איתה קשה לי. שגם איתה קשה לך, אבל זה הנוסחה היחידה, ואני מצליחה לשנות אותך ולשדרג אותך, נכון. ואת גם מצליחה לומר לי, שי, ככה ואני פתאום אומרת, וואלה, זה עובד, שי, תשחררי, היא יודעת מה היא עושה. כאילו אנחנו ממש יודעות ללמוד אחת השנייה. אגב, את יכולה לשאול את העובדים שלנו כמה פעמים אני עושה עלייך פרצופים מאחורי, אגב. אני יודעת, אני רואה אותם. ואני רוצה להגיד לך שבהתחלה, אפרופו מה שאהב אותך, אני נכנסתי ואהבתי את הניהול. ואהבתי את כל הסידור, ושיניתי המון בשיטות עיצוב, ובשיטות, לא בעיצובים, אלא באיך להוציא את זה החוצה, בלעשות מעטפות הזמנה, המון דברים שלא ניכנס להם עכשיו, אבל כן אני יכולה להגיד שנוצר סנסי. נכון. וזה גם שאהב אותי. נכון. בואי, את חזרת, יש פה איזה חור שלא דיברנו עליו, את חזרת לעבוד, כשראית שכאילו העסק פורח ומצליח, ובא לך פתאום לעבוד, ואת חוזרת, ועשיתי את שלי. נכון. ואז את הבאת לי מתנה, את הלוגו שלי שציירתי לעצמי של סנסי. נכון. שקראתי לעצמי סנסי, המצאתי דמות, וזה קטע במשפחה שלנו, אגב, גם רוי קוראת לעצמה ווישתי גם, תשימי לב. זה קטע שלנו. גם ריף קורא לעצמו רמז. רמז, כן, יש איזה קטע במשפחה, לא יודעת להסביר אותו, לתת לעצמך דמות, ולספר עליה סיפור. אבל באמת להיות היא. וזה מה שעשיתי עם סנסי, ילדת הפרחים שמטיילת בעולם ורוקדת ומספרת על לב שבור ועל כאב ועל חושפת את כל מה שעלי בא בלי רסן בפה. אני לא מבת ים, אבל קיבלתי את זה ממישהי. ובסוף את באת והבאת לי טליון עם ציור, אני ציירתי את הפרח והגלשן וכתבתי סנסי. אני עכשיו אגלה לך משהו? כן. זה היה פיתיון. להשאיר אותי? ברור. לא, די, אל תגידי, זה הורס הכל. לא, את באמת רצית להביא לי מתנה. הבאתי לך מתנה, כן. בקיצור, אנשים ראו את הטליון הזה ונגנבו. פתאום מלא אנשים שאלו, מה זה? כאילו, זה קולקציה?
אתם מוכרות את זה, אפשר לקנות, ואת ואני החלטנו לעשות את 100 האנשים הראשונים של סנסי, נכון. ואני זוכרת שאת אמרת לי, שי, זה גאוני, 100 אנשים. נכון. רק 100, אני לא עושה יותר מזה, שי. נכון. מ-100, והיום זה מותג בת, ואנחנו הכי, אני אומרת ויקטוריה סיקרט ופינק, ואני אומרת ולנטינו ומוסצ'ינו. נכון, וזה ההשראה וזה הווייב. כן. אז בואי רגע, ניקח אותך קצת יותר למעלה. כן. לפגישה עם טרמינל איקס. אוקיי. ואני אשאל אותך אם זה מה שרצית וזה מה שחלמת? כי קודם אני כל, לא. כן. אוקיי, אז זה מתחלק. אני מאוד רציתי, מאוד חלמתי, אני שמחה שזה קרה, ואז פתאום כשקורה החלום שלך, אתה מתחיל לפחד. נכון. לא קרה לי הרבה שחלמתי... ומה אנחנו לא אוהבות לפחד? לפחד. לא קרה לי הרבה שחלמתי על משהו, ואז הוא קרה, ואז אני על, איך אומרים? מעין מנוחות? כן. לא משנה. קיצר, כן. אני חלמתי, כשנכנסתי לעסק, ואמרתי לך, ישבנו בפגישה עם עדי סמורה, היועצת העסקית שלנו, ואמרתי לך, ולה, אני לא נשארת פה, אם אני לא אהיה שותפה יום אחד, נכון. ואם אני לא אגשים לעצמי חלומות. כי אני לא אוהבת להגשים לרונית את החלומות. לא, נכון. באתי, עזרתי, אני רוצה להגשים חלום, רוצה להיות סנסיגר, רוצה שלי מותג, ורוצה להיות שותפה בעסק הזה. ואז אתם אמרתם לי, אוקיי, אז תהי שותפה במה, אמרתי, לא. אני רואה את העסק הזה בחול, אני רואה את העסק הזה עם משקיע, עם חנויות, עם זה, אמרת לי, אוי, תעצרי, אני לא רואה את זה ככה. אני לסיזמור. לסיזמור, אמרתי, אין בעיה, אמא, אז אני מתקדמת תכף, אני לא נשארת. אני אפתח את סנסי וילך. וילך, ותמיד פחדת שאני אלך. אבא הפחיד אותי גם. כן, ממש פחדת. יום אחד הילדה תלך, רונית. ואני חושבת שטרמינל איקס זה היה הגשמת החלום שלי, זה מה שרציתי. את זוכרת שצלצלת להגיד לי שהם התקשרו ושהלכת לראות את המשרדים שלהם, כי פעם אחת הברזת להם, כן? מה שכחת. זה הברז? איזה פדיחה? שכחת. כן, קודם כל, וואי, איזה פדיחה. איך לא דיברנו על זה עם ניר עד היום? כן. הם התקשרו, פעם אחת. פעם אחת אמרנו להם לא, כי חשבנו שזה רק אתר, ואמרנו, אנחנו נכון. לא רוצות להיות באתר של טרמינל איקס. ולא בקטע רע, כאילו זה לא אנחנו. נכון. ואז פעם שנייה שהתקשרו, קבעתי. אמרתי, אמא, בואי נשאיר דלת פתוחה, וזה... והלכת לראות. לא, ופספסתי את הפגישה רבע שעה לפני, שכחתי. נכון, שכחת, ואז אחרי זה הלכת. וואי, וזה נכון, היה מביך נכון. ברמות. ואז נכון. הפעם הבאה אמרתי, יאללה, זה לא יפה, בוא נלך לראות. ובאמת... אני הייתי בכלל בקוסטה ריקה כשאת הלכת לראות. את היית בקוסטה ריקה, נכון. כן. את היית בקוסטה ריקה, אנחנו כבר שותפות במשך שנה שלמה, ואני הולכת כמו צוציקית קטנה, ילדה שנראית בת 18. עם כל ציף-ציף. עם כל ציף-ציף, ומסתובבת עם המנכ"ל של טרמינל איקס. עם ניר הורוביץ. בואי, את מסתובבת עם הקריש ניר הורוביץ. עם הקריש הכי גדול בעולם, וכאילו שאני לא, שי הדולפינה. יש שם לץ מעליו, אגב. שאני שי הדולפינה, מסתובבת עם קרישים, ומי כמוך אומרת, אנחנו לוויתן וקריש שוחים באותו ים. זה אז בדיוק גם כמו דולפין. עיפרון. אז גם דולפין. נכון, זה כמו עיפרון. אז את לוויתן, אני דולפין, ואגב, מי שלא יודע, קוראים לי על שם שי הדולפינה בריף הדולפינים. אז הדולפינה הראשונה היא אם כל הדולפינים, והיא נגעה לי בבטן בזמן ההיריון. כן. לכן קוראים לך שי. זהו, ומשם כל הקסם התחיל, כאילו טרמינל איקס. אז את אומרת לי, אמא, בואי תיפגשי עם טרמינל איקס. כן, אני ממש בשלב הזה רוצה לשכנע אותך, ואומרת, אוקיי, הנה החלום שלי מתחיל להגיע. ואני אומרת לך, שי, בבקשה, לסיזמור, תקחי את זה את, עזבי מזל אותי, שהוא מה? שכנע אותך. קבעתם במיימי? אז הוא התקשר, עשינו שיחת זום, אני זוכרת, אבא הציץ מהמטבח כדי לבדוק מי זה הקריש. נכון. הוא אומר לי שהוא במיימי, ואני תוך 2.5, זה 2.5 טיסה, אני מגיעה ב-6 בערב באותו יום למיימי, אני אוכלת איתו במסעדה יפנית ב-8 בערב, וב-6 בבוקר אני כבר בשדה בחזרה, שתביני. כן. ממש 24 שעות עם תיק צד שיש בו מכנסיים, תחתונים, חזיית טישרט. אפילו הספקתי לנצל את המלון הכל כך יפה ומפואר. נכון, אני זוכרת. שעלה כל כך הרבה כסף, כן. אבל יאללה. ואני אוכלת איתו במסעדה, ואני מתאהבת. האמת שאני מתאהבת. אני רואה מולי בן אדם שאת יודעת מה, מעבר ליכולות האי-קומרס שלו, ומעבר לדברים הגדולים שהוא עשה, הוא הגיע לי כמו גלגל הצלה. כן, גם לי. הוא הגיע במיוחד לך. כן. כששמתי את הכובע של האמא לרגע, הבנתי שהוא הולך לעזור לבת שלי לגדול. נכון. שיהיו לה עוד זרועות. נכון. אפשר להתחיל לעשות עליונים של תמנונים, נכון. דרך אגב, ולהתפרס. הוא יכול לקחת ממנה דברים, ואני יכולה סוף סוף לשחרר ולעשות את מה שאני הכי אוהבת. כן. ווואלה, אני נדלקת על הרעיון הזה, ודקה לפני שאנחנו נפרדים, הוא גם אומר לי, כל מה שאני צריך ממך, זה שתלכי לישון בלילה רונית ים, ותקומי בבוקר רונית ים. שתחלמי על סנפירים.
תקשיבי, אני כל הלילה חלמתי על סנפירים. ואת יודעת, אנחנו גרים בקוסטה ריקה מעל מפרץ של לוויתנים. אני גם רואה סנפירים. הנה, אנחנו מקשרות את הכתבה לעכשיו. הנה, הכתבה מגיעה. אז את באמת גרה על... אני באמת גרה בקוסטה ריקה. אני עוד לא הייתי, שתדעו, עוד לא הייתי. אבל את תכף תהיי. תכף. ואני גרה מעל מפרץ של לוויתנים, ממש, יש שם את החוף הנסתר, ויש שם אזור שכל בעונה שלהם הם מגיעים, ואת ממש רואה אימהות ותינוקות וזנבות, ואת אומרת, זה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות. תראי איך החיים מביאו אותך לחיות מעל מפרץ לוויתנים. עכשיו, עזבי שגם אני כבר בונה את הבית בקוסטה ריקה, זה לא שהקרישים האלה הגיעו ונתנו לי כסף כדי לבנות בית בקוסטה ריקה. כן. אני כבר עם האומץ ובלי הפחדים, בונה. כן, ככה תמיד, גם אם אין, בונים ונביא ונעשה, ושנה הבאה. הכל בסדר, אז לוקחים מפה ומכסים פה ושמים פה, ובונים. והיום, אנחנו שותפים של טרמינל איקס. נכון. לי יש בית בקוסטה ריקה ששייך לכולכם. כן. עם סנפיר ענק בבריכה ועל השער. כן. ואת המנכ"לית של גם לי רונית יש ים. בית ביוון, אני חייבת להרים לדרום הנדל"ן. איזה שוויצרית. לבעלי. נכון. כן. ויום אחד אתם תבנו לידינו את הבתים שלכם בכל השטחים שיש לנו שם. אמא, בואי. אוקיי, אז אולי רק רואי. אני עוד לא עוברת לקוסטה ריקה. אז רגע, אבל אני רוצה להגיד לך שהיום, באמת, נראה לי שהגענו למקום שאנחנו אוהבות, ולמה? למה? זה של יעל, ולמה? ולמה? כי סוף סוף אני רק המעצבת. אני עושה את הקולקציות. כן. כשאת אומרת לי, תשתקי, אל תתערבי, אני נהנית, כי אני אומרת, אני יכולה לא להתערב. כן. יש לך צוות באמת אימא מדהים. ואבא. מהסושיאל עד המנהלות תפעול, אימא עד ואבא, הסמנכ"לית אנחנו שלך, משפחה. המזכירות, המנהלי משפחה. משאבי, באמת, כל המשפחה של רונית ים, בואי נגיד באמת, תודה, כן. כי זה חלק, יש לי צמרמורת שאני אומרת את זה, כי כל פעם שעובדת הולכת ואנחנו שרים לה, אולי עוד קיץ. והיא חוזרת. והיא תמיד חוזרת. תמיד חוזרת. כן, הרוב. כן. הרוב, היו כאלה שהלכו שלא, אבל הרוב. נכון. ויש קרמה טובה מאוד למקום שלנו. נכון. הוא ממלא אנרגיה את כולם. כי למה אבל? כי למה? כי למה? כי צריך לזכור להיות אנחנו, להיות ה-DNA, נכון. לא להתבלבל, לא ללכת לצדדים, לא להתחיל להיות מקדונלדס עכשיו, כי אנחנו עם טרמינל איקס. גם הראל ויזל, שישבתי איתו, וסיפרתי לך שהתרגשת מזה, שישבתי איתו לפגישה. שנסעתי איתו לאילת? לא, לפני, שישבתי איתו כן, במשרד. בכלל לא האמנתי שנסעתי איתו לאילת, בואו נדבר על זה שאת נוסעת עם הראל ויזל לאילת. כי הוא באמת הגשמת חלום שלי, הראל ויזל, באמת, אני כאילו אין מנץ' כזה, אני כשהייתי לפני, אמא, מה זה מנץ'? את אומרת את זה כל הזמן. זה סבתא שלי ביידיש הייתה אומרת, מנץ' זה, כמו שזה נשמע, זה מנץ', זה בן אדם. אז אני תמיד חלמתי, הייתי שומעת פודקאסטים איתו, והייתי חולמת, רק שייעץ לי משהו, טיפ. בסוף אני מוצאת עצמי שותפה שלו. כאילו אין יותר חלום גדול מזה. נכון. ואני זוכרת שהוא אמר, ואת התרגשת, צריך לשמור על האתרוג הזה, שנקרא רונית ים. נכון. טוב, ועל טוב. הדסטיניישן. צריך לשמור עליכם טוב טוב, כי עשיתם פה משהו טוב. ומה זה התרגשתי שהוא אמר את זה? מאוד. אז תגידי, שי, לפני שניתן לכל מי שרוצה לשאול אותנו שאלות וכאלה. זה באינסטגרם אחר כך. פה זה פודקאסט, אף אחד לא יכול לשאול אותך, שתדעי. איך את רואה את העתיד שלך? מה החלום שלך? אני מפחדת להגיד את החלום מרוב שהוא כל כך גדול, כאילו את יודעת, את חולמת משהו, עושה, ואז פתאום הגיע חלום חזק יותר. אבל את זוכרת שלא מפחדים. כן, אני זוכרת ואני מתרגלת את זה, ואגב, אי אפשר שלא להזכיר את נועם, נכון. נועם שלום, שהיא פה מול העיניים שלי, ורשום פה לחלום ולהגשים, שזה נכון. המשפט שלה ושלי, ונועם נרצחה בנובה, והיא הייתה החברה הכי טובה שלי, והמנהלת סושיאל שלנו, שהיא עד היום דימי אומר שהוא מרגיש אותה באייפון, נכון. כאילו. אי אפשר שלא להזכיר אותה בקטע הזה של החלומות, היא ידעה את החלום שלי, רק היא. היא רצתה לבוא לקוסטה ריקה. לא, אבל חכי שנייה, יש לי פה פואנטה. נועם ידעה, והיחידה שידעה מה החלום שלי. אוקיי. ומאז שהיא נרצחה, אני מספרת אותו. כי אני לא שומרת אותו רק לי ולה בקבר. אז החלום שלי זה סנסי. נכון. וכמובן להפיץ את רונית ים, אבל החלום הגדול שלי זה שתהיה עמותה של סנסי. קהילה. לא קהילה, עמותה של סנסי שמטיילת בעולם, ויוצרת דרך כל מיני מקומות חשוכים, ואנשים שצריכים עזרה, וקהילות מוחלשות, וכל הדברים האלה. יוצרת את החומר, את התכשיט הבא, את הקולקציה הבאה, ומפיצה את זה דרך זה שאנשים לובשים סנסי ומרגישים שהם תרמו.
אני כאילו רוצה לעזור לאנשים לתרום, כי אני בן אדם כזה שלא הולך פיזית ותורם, ובא לי להיות המקור הזה שעוזר לאנשים לעשות דברים טובים בעולם. שאתה תקנה משהו ותרגיש שעשית משהו טוב. וזה הכי הבלומינג פיפול, וזה החלום הגדול שלי, להיות הצופית גרנט הזאת שמסתובבת בעולם ועושה את הדוקו, כן, את הדוקו הבא, ודרכו מייצאת את סנסי, וזה החלום שלי, ואני ממש רוצה להגשים אותו. מה החלום שלך? אז אני אתייחס קודם כל לזה שאמרת פיצי, ואני אגיד לך שפעם לפני המון שנים, כשהתחלתי את הדרך, פגשה אותי איזושהי מתקשרת, שאמרה לי את המשפט הבא. קחי את חוט האור הקשור לצווארך, והפיצי אותו בכל הארץ, כי שם תמונה הצלחתך. תגידי איך אפשר לשכוח משהו שכתבת לי על הסלון, על הקיר, את זוכרת שכתבתי את האור באלף? כן, האור באלף. אז אני היום פתאום חושבת שזאת זכות להראות לעולם ולהפיץ את האור של איך שאני חיה, כן. את מה שעשיתי, הבנתי למה ולהעביר את זה הלאה. כמו, יש לך איזה מישהי כזאת, שזקנה שאת עוקבת אחריה, סליחה שאני אומרת זקנה עם שיער לבן, שאת אומרת, שי, איך... ככה אני אהיה גדולה, כן, יש אחת כזאת גם בקוסטה ריקה, שהולכת לטייל עם סוס בבוקר בים. אני כבר כזאת. אני עוד לא עם כל הקמטים, ואני עוד לא, ולא דיברנו על זה שעל המצבה שלי יהיה כתוב שאני רזה, כי ככה הזמנתי אותה, כי את זה אני לא מצליחה לעשות ממש. אבל אני באמת מרגישה שהיום החלום שלי הוא הרבה יותר גדול, ויש לי עוד הרבה לאן להגיע, כי יש מלא דברים שהתגשמו לפני הזמן שלהם. איזה כיף שזה החלום שלך. ממש, אבל אני כן רוצה להשפיע בדרך שבה אני חיה. אז תראי, יש לנו חלומות מאוד ממש, ואני רוצה כן להפיץ את האור הזה, ולהראות לעולם שזה אפשרי, להיות מחובר לעצמך, לעשות את מה שאתה אוהב, ושהכל יגיע, ולסמוך על היקום. והסנפיר הוא הכוח. מהמם, אמא, היה לי כיף איתך. יואו, בא לי עוד. ואולי יהיה עוד, בוא נראה, ואני אוהבת אותך. אני אוהבת אותך. ואולי זה מה שיחבר בינינו, שנדבר ככה. המרחק מחבר בינינו מאוד. תודה רבה. תודה, שיו.